וטקט התפילות לרמח"ל, אבל הלילה ליל ט"ו בשבט. אז נדבר טיפה על ט"ו בשבט. אז ט"ו בשבט כמובן שזה בעצם בראש ובראשונה פשוט עניין הלכתי, האמת היא די יבש, ממש יבש, שזה בעצם הזמן, איזושהי נקודת ציון שפשוט, שבה אנחנו יודעים איך לספור את השנים לעצים, איך לחשב את המעשרות, איזה שנה הן משייכות. בעצים כמובן יש את הסיפור הזה של שלוש שנים של העולה ונטע רבעי, אז לדעת איך לספור כשמגיע ט"ו בשבט, אז קלנק, נחשב שנה, גם אם לא עברו 354 ימים. אבל זהו, זה בכל אופן נמנע אחד מאחד מארבעה ראשי שנה שיש בעולם, וזה ראש השנה לאילנות. ואגב, מבחינת הזמן שנקבע באמת, זה בגלל שזה נחשב זמן שבו יצאו רוב גשמי שנה. אתמול באמת הרגשנו כאילו דוחסים מהר מהר את רוב גשמי שנה ביומיים שלושה מהשמיים ככה. ובכל אופן זה זמן שכאילו באמת מתחיל איזשהו שינוי בכיוון שבשהו שהעצים מרגישים אותו, שזה נקרא עלה שרף בעצים. מתחיל איזשהו תהליך שהקור כאילו נמצא בדיוק בנקודה של השבירה שלו ככה, שמתחיל המהלך לכיוון האביב, יחד עם ימי השובבים תמיד, שמובילים בסופו של דבר לפורים פסח. אבל זה ככה עדיין בעמקי החושך של החורף. קצת כמו חנוכה, אני פתאום חשבתי היום על הדבר הזה שעושים את הסדר דווקא בלילה, ואת הסדר ט"ו בשבט, נראה לי ככה זה המנהג העיקרי, לא ביום כל כך. וזה מן הסתם ככה פשוט באיזשהו בבואה של סדר פסח כנראה, אבל גם אולי זה עניין שכמו שחנוכה זה עיקר, חג שללא עיקר מצוותו בלילה, זה חגים דרבנן שהם קשורים ככה לצד שמצידנו, ללהוריד את האור מהעולמות העליונים לעולם שלנו, שזה כל המהות של רבנן. ולגבי מה שקורה בחג הזה עצמו, אז באמת האילן ופירות האילן, אז יש פה כמובן, אז נמצא פה מקום כבר גם לכל מיני בחינות נסתרות שנמצאות מאחורי העניין ההלכתי, כמו שאמרתי, היבש הזה, שבאמת מכניסים פה לחלוחית של חג, וזה העניין של באמת תיקון האכילה, כמו שרבי צדוק הכהן מעריך מאוד בספריו, בפרי צדיק, והוא מחבר את הדברים לתיקון האכילה, וכתוב, וזה דווקא ראש השנה לאילנות, כי הרי קלקול האכילה, או יותר נכון, ראשית הקלקול בכלל היה באכילה, שזה אכילה מעץ הדעת דווקא, מעץ, אז היום הזה שיש בו את העניין של אילן, אילן גימטרי 91, שזה שילוב הוויה עדנות, אז בלילה הזה יש לכם תיקון של אכילה דווקא במובן הזה, של ממש עד כדי תיקון הקלקול של האכילה ההיא. ויש פה סוד גדול של אדם, שהוא בצלם, שמקבל את התיקון שלו פה, צלם גימטרי העץ, דרך אגב. והפסוק כי האדם עץ השדה מהדהד בעניין הזה שהאדם הוא מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה, כמו הסולם באמת, שהוא מבחינת תפארת. תפארת זה לשון פורות, ענפים. יש פה עניין של הגזע האמצעי, הטורסו, הגוף האמצעי, והאיזון הזה שבצלו צורת גוף האדם שבאמת מאוד מאוד מזכיר עץ, וגם פשוט קומתו הזקופה של האדם, להבדיל מרוב החיות האחרות,
ראשם מושפל, כי באמת הדעת אצלהם היא לא מעל הכל, אבל אצל האדם הדעת הוא למעלה, ולכן הוא מתנשא כמו עץ. ועל כל העניין הזה, תיקון האכילה, אז יש את הרעיון הידוע הזה, לא פעם הרבה צדוק מביא אותו, שלשאותה שיטה שמכות מצרים היו חודש כל אחת, אז שלוש המכות האחרונות היו שבט אדר ניסן, ובשבט הייתה מכת הרבה שקשורה לכילוי אוכל על ידי הרבה, וכל המכות אמרו שהם היו נגוף למצרים ורפו לישראל. אז באותו דבר שהיה קלקול למצרים היה תיקון לישראל. אז באמת למצרים עכשיו יש קלקול אכילה שהרבה אוכל להם את האוכל, ולישראל יש דווקא תיקון אכילה בחודש הזה, בחג הזה בפרט. אז על פי המהלך הזה, זה העניין של תיקון האכילה בחודש הזה, מבחינת מכות מצרים, מבחינת חודש שלם. אחר כך אדר זה מכת חושך, אז למצרים היה חושך, וליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ועיקר. ליהודים היה, ולבני ישראל היה אור במושבותם. ובסוף כמובן בניסן, המכה של המצרים זה בכורות, ו... ננחה בכורך ישראל, בני בכורי ישראל, שישראל מקבלים את הגאולה שלהם, כן, בחודש ניסן. אז זהו, יש פה סגולות של תיקון, תיקון האכילה בדווקא, עם באמת קישור של חשיבות האכילה לעניין הקלקול בכלל בעולם, שמתחיל מאכילה, איזשהו רצון לבלוע ולא בהתר, כי הרצון עצמו לאכול, להתחבר עם ניצוץ הקדושה שנמצא בתוך האוכל, הוא דבר גדול. אבל הוא, כי ניצוץ הקדושה ואתה מחיה את כולם, זה הקדוש ברוך הוא. אבל רק כשהאכילה מתוקנת, אז באמת התיקון הנכון עשה. אז על כל הדברים האלה אפשר לחשוב ככה בט"ו בשבט. זהו, אז עד כאן, שיהיה ט"ו שמח, לילה טוב.